מה קורה בכלל בערים המעורבות, ולא רק המעורבות? ראינו את פיצוץ הרכב באשקלון, ראינו מה שקרה בשכונה רגועה מאוד ברחובות, בנס ציונה, וכמובן לוד ורמלה, שגם ככה נמצאות במוקד, ונמצאות שם בתווך בין כל הפשע שמשתולל. הודיה גרוסמן היא תושבת העיר לוד, וחברה בקבוצה אמהות לודאיות למען ביטחון ילדינו, ודוד אמונה הוא תושב שכונת עמישב ברמלה. שלום לכם. בוקר טוב. טוב, עוד היה, זר כנראה לא יבין זאת. זר זה מישהו שלא מתגורר בשכונה בלוד. מה עובר עליכם? זה פחד יומיומי בעצם לביטחון של הילדים ושלכם? קודם כל, כן. אנחנו אמנם לא מעורבים בסכסוכי המשפחות שגובות קורבנות ממש מדי יום ומדי לילה, אבל כדורים נכנסים גם לבתים של אנשים לא מעורבים, והרחובות הם נעשים מסוכנים לכולם, גם למשפחות שלא מעורבות, ואנשים שהם באמת חפים מפשע, ילדים, נשים. זה לא כל כך מעניין את העבריינים ואת הרוצחים. תראי, עוד היה, אנחנו הרי, זה עלה לקשב הציבורי בגלל שומר חומות, וזה היה לאומני. אבל ביום-יום זה פלילי, ביום-יום, כמו שאת אומרת, על משפחות, פשע, ואנחנו שומעים על חיסול, אחר חיסול, וזה בעצם, אתם נמצאים שם, אתם נמצאים שם בתווך. נכון, יש, קודם כל יש שני דברים, הפשע הלאומני לא התחיל ולא הסתיים בשומר החומות, הוא היה גם לפני והוא ממשיך גם אחרי, כמובן לא באותה עוצמה, ואנחנו מקווים שברמדאן הקרוב לא נראה מחזות דומים, אבל חשוב לי כן לומר שיש פשיעה לאומנית ויש התנכלויות ווונדליזם כנגד יהודים באמת בצורה שוטפת, וכמובן, גם הפשע הפלילי הוא כאן שנים רבות, והוא הולך ומתגבר, וממש מרגישים את זה שיש יריות ממש כל לילה וגם ביום, ממש גם חיסולים לאור יום שפעם לא היו בצורה כל כך נרחבת. לא מורתעים מאף אחד בשורה התחתונה. ממש. לא, אני חייבת כן להגיד שכשיש יותר משטרה שמכניסים כוחות, אז מרגישים את הרגיעה. ממש זה עובד ככה, יש כוח של מג"ב, יש פחות פשע. יותר מכל חוזר. דוד, נשאל גם אותך, מה קורה ברמלה? כי תראה, דובר המשטרה היה כאן לפני כמה ימים, והוא הגיע כדי להתגאות בהצלחת המשטרה דווקא באזורים האלה, בארגוני הפשע של העולם הערבי, אמר שיש הרתעה מאוד משמעותית. מה מרגישים בשטח? תודה על הפתיחה. בגדול, המרגישים בשטח שהמציאות היא שונה לחלוטין. כן, שבוע שעבר היה תפיסה של המשטרה של 5 מטעני צינור, ועוד תחמושת רבה, ממש 200 מטר מהבית שלי. אני חושב שצריך לשים את הדברים על השולחן, השאלה היא צריכה להיות כזאת, האם מדינת ישראל מוכנה לקחת אחריות ולקבוע משילות בשטח, בשטחים ברמלה ובלוד? אנחנו יודעים שכמעט בכל בית ערבי, במקומות האלה, יש תחמושת, יש אקדחים, ויש רובים, ויש גם זיקוקים שבסופו של דבר, ברגע האמת, יופנו כלפי יהודים. המקום הזה שזה פלילי או לאומני, כמובן, כמו שאמרה הודיה, רק בחנוכה האחרון, תושב בתוך הבית שלו יושב עם שלושת בנותיו, הם רואים טלוויזיה ומקבל קליע לתוך הבית. קליע טועה, צריך להגיד, לא יועד לו. בוודאי, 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 אבל גם קליע טועה, יכול להרוג. דוד, זה בעצם, זה עניין של פחד להסתובב ברחובות, אפילו לא רק להסתובב ברחובות, לשבת בבית עם חלון פתוח? אני חושב שכן, קודם כל, מאז שמתחיל להחשיך, רוב הדברים האלה קורים בלילה. כן, גם לאחרונה, גם ברמלה, ביום חמישי לפני שבועיים, היה צרור מטורף שכל שוק, מדבר על יום חמישי, ערב, שבת, כל שוק שומע את הצרורות האלה, אבל בגדול, מרדת החשיכה, לפחות אצלנו בשכונה, התושבים ממעטים לצאת החוצה, כן. רק, כמובן, רק מבוגרים, ילדים ונוער פחות. יש פחד, בשעות הלילה בהחלט יש פחד גדול. כן. ואנחנו אומרים באמת, רמלה זה לא רמלה. ואנחנו נמצאים כמובן בפוסט טראומה, כן. אחרי הפרעות, ואנחנו גם יודעים, כן. שברגע האמת, ואם זה הרמדאן או לפניו, כל התחמושת הזאת יכולה להפנות וזאת כבר סוגיה אחרת שעוד נתעסק בה, אני מבטיחה. אני חושב... כן, אבל צריך להגיד, לא, אבל כן צריך להגיד, דוד, אני מבינה את ההבדל בין מה שקורה ברמלה ובלוד, ובין מה שקורה נניח באשדוד, באשקלון, ברחובות, אבל גם שם העולם התחתון מרים ראש, וכרגע לא בטוח שלמשטרה יש מספיק כלים להתמודד עם זה.
אני חייבת להגיד שאני רואה קשר מאוד משמעותי בין זה שהמרים ראש. אני חייבת להגיד שאני רואה קשר בין זה שברחובות ובאשקלון הפשע מרים ראש, לבין זה שהפשע ברחובות הערבים לא מטופל, כי הם רואים, הפושעים רואים, שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, ואף אחד לא יגיב, אז הם לומדים איך להחליט נהג. גם התחושה שלך עוד היה, טוב, אפשר כבר לחשוב, להבין שזאת שאלה רטורית, אבל התחושה היא של פחד להסתובב ברחובות? אני חייבת להגיד שאני מכירה קצת את שכונת המשאפ, היא שכונה יותר קשה מהשכונה שבה אני גרה, ובשכונות שבהן יש פחות משפחות שנמצאות בסכסוך, הפחד הוא פחות מורגש, אבל גם אצלנו בערב לא יוצאים, יש מקומות שלא מגיעים אליהם בערב, כי יודעים שהם מועדים לפורענו. וכן, נזרים, בהחלט נזרים הרבה יותר מאשר מה שהייתי נזרת במקום אחר. פשוט, פשוט, הזוי, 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 גם הסרטונים שאנחנו רואים במסך המפוצל, באמת, אין מילים. הודיה ודוד, תודה ששיתפתם. תודה רבה. ובאמת, אני מפה מפנה את הקריאה לשר לביטחון פנים, ובכלל לכל הגורמים, להשקיע כוחות גדולים עכשיו, לא לחכות לפרעות, לא לחכות שהם יבואו, להשקיע כוחות גדולים עכשיו בפשיעה הפלילית, שהיא כמובן משפיעה גם בפשיעה הלאומנית. השאלה אם יש קשב כרגע במשרד לביטחון הפנים לזה. תודה לכם.